פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת נשא, היא הפרשה שבאה בדרך כלל מיד לאחר חג השבועות. ידוע לכולם שפרשת נשא היא הפרשה הארוכה ביותר בתורה. יש בה 176 פסוקים, ומצאנו בספר תהילים, במזמור קי"ט, המזמור הארוך ביותר, יש 176 פסוקים, וגם במסכת בבא בתרא, המסכת הארוכה ביותר בש"ס, יש 176 דפים. כותב החידושי הערים, שם גם המדרש על פרשת השבוע הוא המדרש הארוך ביותר, וגם הזוהר הקדוש באידרא זוטא הוא הזוהר הארוך ביותר שיש על התורה, למרות שהזוהר עצמו בפרשת תרומה ארוך יותר. כותב החידושי הרים שהסיבה שהפרשה שלאחר חג השבועות היא ארוכה יותר, זה בא לומר לאדם שידע שכל התחלה היא זאת שקובעת, כמו שאנחנו מייחסים חשיבות עצומה לראש השנה שהוא התחלה, יש חשיבות לראש חודש שהוא התחלה, יש חשיבות לשנה ראשונה לאחר הנישואים, לחשיבות של התחלה, כי התחלה קובעת. השבת שלאחר חג השבועות יש בה את הפרשה הארוכה ביותר, לומר לנו שארוכה היא מארץ מידה, התורה היא ארוכה מן ים, ולכן באים רבותינו ומציינים לנו שנדע שמכאן ועד שנה הבאה בחג השבועות, אחרי שקיבלנו את התורה, יש לנו חול המועד אחד ארוך. קולים שולם, למה לחג השבועות אין חול המועד? אז הרמב"ן כותב שיש חול המועד מפסח ועד חג השבועות, כך כותב הרמב"ן. אבל רבותינו אמרו לנו שחול המועד של חג השבועות מתחיל ממוצאי חג השבועות ונגמר עד שנה הבאה בחג השבועות, שכל הזמן צריך ללמוד תורה. זה לא כמו פסח ששבעה ימים אוכלים מצות, ולא כמו סוכות שיש שבעה ימים יושבים בסוכה, אלא כאן חג השבועות עכשיו זה חול המועד אחד ארוך. אז אחד שאל אותי, אז למה אומרים תחנון בכל השנה? טוב, שאלה טובה לאלה שתחנון מציק להם, אבל אני תחנון לא כל כך מציק לי, אני שמח כשאפשר לומר תחנון ולבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, אבל יש אנשים אומרים, שמע, אם זה חול המועד, אז שלא יגידו תחנון כל השנה. בכל אופן, זה שאנחנו זוכים בסייעתא דשמיא לפרשה הארוכה ביותר, ללמד אותנו כמה צריך לעמול ולהתייגע על התורה. אני רוצה היום בסייעתא דשמיא לעסוק בחיבור שבין פרשת נשא לבין חג השבועות. חג השבועות, חג מתן תורה, ואני רוצה להתחבר בפרשה הזו לשלוש נקודות שקשורות אל התורה במבט שעלינו ללמוד מן הפרשה הזאת. דבר ראשון, פותחת הפרשה נשא את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם. אם כתוב נשא את ראש בני גרשון גם הם, פירוש הדבר שצריך לספור אותם בדיוק כמו שספרת את בני קהת. בפרשה הקודמת, בפרשת במדבר, בתחילת פרק ד', מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו למנות את בני קהת. אומרת התורה, נקרא את הפסוקים בפנים, וידבר השם אל משה ולאהרון לאמור, נשא את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם. הקדוש ברוך הוא מצווה לספור, למנות את בני קהת. בפרשה שלנו זה מהווה המשך, נשא את ראש בני גרשון גם הם. אומר כאן רש"י, כמו שציוותיך על בני קהת לראות כמה יש שהגיעו לכלל עבודה, אותו דבר תספור גם את בני גרשון. שואל הכלי יקר במקום, למה לא מנו תחילה את בני גרשון? בני גרשון הוא הבכור, אם בני גרשון הוא הבכור, למה לא מנו אותם תחילה? למה מנו תחילה את משפחת קהת, והקדוש ברוך הוא מצווה, נשא את ראש בני גרשון גם הם, תמנה ישר בהתחלה את גרשון, לאחר מכן את קהת, ולאחר מכן את מררי. הרי הסדר הוא כך, הבנים של שבט לוי זה גרשון, קהת ומררי, גרשון היה הבכור. אז למה אתה לא מונה את גרשון ראשונה? שאלתו של הכלי יקר. אומר הכלי יקר, ואית במדרש רבה שנמנה קהת ראשון, משום שנמסר לו מסע הארון. היות ואהרון, ארון הברית, ארון הקודש ובו לוחות הברית, נישא
על ידי שבט הקהתי, מפני כבוד התורה הם נמנו ראשונה, ולכן מנו אותם ראשונים. שואל הכלי יקר, היא גוף הקשיה, למה לא מסר מסע אהרון אל הבחור לכבדו? למה בכלל מסרת? מה אתה עונה לי? אתה מונה בהתחלה את שבט קהת, למה? כי הם טוענים אהרון, הם נושא אהרון, תיתן את אהרון לבני גרשון ותמנה אותם ראשונה. למה העברת את נשיאת אהרון ממשפחת הגרשוני למשפחת הקהתי? למה? הדרבה, לכבוד היה מגיע לו, אשר לא משפט הבכורה, הוא הבכור, מגיע לו שיקח את אהרון. והקרוב אליי למר, כותב הכלי יקר, שרצה הקדוש ברוך הוא להראות שכבוד חכמים ינחלו, כדי ללמד דעת את העם שיכבדו את לומדי התורה, ולקרוא לקדוש השם מכובד, לקדשו בכל דבר שבקדושה, כדרך שמנה את קהת תחילה בעבור מסע דבר השם אשר איתו, ואילו היה נותן הארון לגרשון הבכור, הייתי אומר שבעבור הבכורה מנה עוד תחילה, ולא הייתי תולע חשיבות במסע הארון. על כן מסר הארון אל קהת, ומנה עוד תחילה וידוע הכל, ליתן כבוד לתורה וללומדיה. כותב כאן הכלי יקר יסוד נפלא. אם התורה הייתה ניתנת לבני גרשון, לא היינו יודעים לייחס את הכבוד לתורה, כמו שהתורה ניתנה לבני קהת. זה שהתורה לא נתנה את הקדוש ברוך הוא לא נתן את נשיאת אהרון לבחור, אלא נתן אותה לבני קהתי ומנה אותם ראשונה, מזה אתה לומד על החשיבות העצומה שיש לנושא אהרון. כך כותב כאן הכלי יקר. ממשיך הכלי יקר ואומר שסיבה נוספת שהקדוש ברוך הוא נתן לבני קהת לשאת את אהרון, בגלל שמהם יצא משה רבינו. היות בבני קהת יצא משה רבינו, כי ארבעה בנים היו לקהת, הראשון שבהם היה אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל, הראשון שבהם היה אמרם, והיות והיה אמרם ראשון ממנו יצא משה רבינו, לכן ניתנה התורה, הלוחות והארון ניתנו לנשיאה על ידי שבט הקהתי. זה תירוצו השני של הכלי יקר. בספר צרור המור לרבי אברהם סבא, הוא כותב שהתורה ניתנה לשבט הקהתי בגלל סיבה נוספת. אף על פי שכל שבט לוי, כל השבט כולו, הם היו בני תורה, כמו שכתוב בחז"ל, בשעה שיעקב אבינו שלח את יהודה להקים ישיבה במצרים, כותב הרמב״ם שמי שלימד תורה בישיבה הזאת היה שבט לוי. כך כותב הרמב״ם, לוי הוא זה שלימד תורה לישראל, והיות והשבט לוי התייחד בכך, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, הם מלמדי התורה לעם ישראל. אם ככה נמצא שכל השבט כולו הוא מיוחד לתורה. כותב בעל הצרור המור, אבל מבין שבט לוי המיוחדים ביותר בהפצת תורה היו הקהתים. למה? כותב לנו בעל צרור המור, משום שהם היו עוסקים בתורה ובמסורת הברית שמסר להם יעקב אביהם, ובכל אופן היה העניין הזה נמצא יותר בקהת, לפי שהוא היה מקיל קהילות ברבים לדרוש להם תורת השם, ולכן נקרא בשם קהת, מלשון ולא יקהת המים. ופירש רש"י, ולא אסיפת עמים. קהת היה מקיל קהילות ברבים, היה אוסף אנשים ומלמד אותם תורה, ביות והזכות שלו הייתה באסיפת וריבוי הפצת התורה, לכן הוא זכה שהתורה נמסרה לו לשאת אותה, זה שבט הקהתי. עד כאן דיבר בעל הצרור המור. אם ככה, אם נסכם את הדברים שאמרנו עד עכשיו, התורה ניתנה לבני קהת, אף על פי שגרשון הוא הבכור, כדי לומר לך, אם היו נותנים את זה לבני גרשון, לא היית יודע לייקר את כבודה של תורה, היית חושב שנותנים את זה רק לבחור. סיבה שנייה, אומר לנו הכלי יקר, משום שקהת יצא מהם משה רבינו, היות ומשה ואהרון מקבלי התורה יצאו מקהת, לכן הם נושאים את אהרון. סיבה שלישית, כותב בעל צרור המור, שהסיבה שהתורה ניתנה לבני קהת, כי הם היו מקהילים קהילות ברבים, ולכן הם זכו שהתורה ניתנה דווקא לשבט הקהתי. יש לנו בפרשה נושא נוסף שמבטא את חשיבות התורה, וזה קורבנות הנשיאים. לפני שניכנס להרחיב בנושא, אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת. חז"ל מציינים את החביבות העצומה שיש לקדוש ברוך הוא בהקרבת קורבנות הנשיאים. 89 פסוקים מקדישה התורה לקורבנות הנשיאים. אין לזה אח ורע בתורה. את כל הלכות שחיטה לומדים חז"ל מפסוק אחד בתורה, וזבחת. זה המקור לכל הלכות שחיטה. מילה אחת, 90 פסוקים מקדישה התורה לחזרה.
המקריא ביום הראשון נחשון בין המנדב למטה יהודה, קורבנו קרת כסף אחת 30 משקלה, מדרק אחד כסף 70 שקל שקל הקודש, שניהם מלאים, אותו דבר בשני נתנאל בן צוהר, אותו דבר בשלישי אליאב בן חילון, כולם אותו דבר, התורה חוזרת על זה פעם אחר פעם. ידוע שבכל מקום התורה, כל מילה שאפשר לקצץ, חולים חדה, למה התורה כתבה את זה? וכאן 90 פסוקים, כותב הרמב"ן, לכבד את הנשיאים, כי אם התורה הייתה כותבת, הקריב נחשון בן המנדב וכן הקריבו כולם, היו נפגעים כל ה-11 האחרים. כותב הרמב"ן, כדי לכבד אותם, חזרה על זה התורה 11 פעמים נוספות, חוץ מנחשון בן המנדב. לא רק שחז"ל מציינים את החשיבות בזה שהתורה חוזרת על זה כל כך הרבה פעמים, אלא חז"ל במדרש רבה, ובעיקרא רבה ח' עוד ג' אומרים חז"ל, חביב קורבנם של הנשיאים לפני הקדוש ברוך הוא, כשירה שאמרו ישראל בים. בים אמרו זה כלי וענווהו, וכאן כתיב זה קורבן נחשון בן המנדב. שם כתוב זה, וכאן כתוב זה. אז היות וכתוב זה כלי וענווהו בשירת הים, וכאן כתוב זה קורבן נחשון בן המנדב. רב נחמן אומר, חביב קורבן הנשיאים לפני הקדוש ברוך הוא, כשני לוחות הברית. נאמר בלוחות הברית מזה ומזה הם כתובים, כך נאמר בלוחות הברית, וכאן נאמר זה קורבן נחשון בן המנדב. לוחות הברית עליהם נאמר מזה ומזה הם כתובים, וכאן נאמר זה קורבן נחשון בן המנדב, סימן שחביב הקורבן הזה לפני הקדוש ברוך הוא כמו שני לוחות הברית. כל אחד שואל את עצמו מה מיוחד בקורבנות הנשיאים. אז צריך לדעת פשוטם של דברים. כתוב בחז"ל שהיום הראשון שהקריב נחשון בן המנדב את הקורבן שלו, זה היום שבו נחנך המשכן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כך מביאה הגמרא במסכת מגילה, כך כתוב במדרשי חז"ל. חז"ל שואלים מפני מה ביום הראשון לבריאה, נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, וביום השני כתוב יום שני. אם כתוב ביום השני יום שני, היה צריך לומר ביום הראשון יום ראשון. למה כתוב יום אחד? אז יש כמה וכמה תירוצים בדברי חז"ל. התירוצים אחד, שהקדוש ברוך הוא היה יחיד בעולמו, עדיין לא נבראו מלאכים. בין התירוצים שאומרים חז"ל, כל זמן שהקדוש ברוך הוא לא השרה את שכינתו כאן בעולם הזה, העולם לא הגיע לשלמותו. מתי העולם הגיע לשלמותו, אומרים חז"ל? אחרי 2449 שנים, באלף בניסן, אז הגיע העולם לשלמותו. שנאמר ויהי המקריב ביום הראשון, היום השלמו שמיים וארץ. היום הגיע השראת השכינה בתחתונים, הקדוש ברוך הוא ירד למטה והשרה את שכינתו כאן בעולם הזה, והיום הזה הייתה שמחה לפניו, אומרים חז"ל, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. אם ככה, זה לא פלא שחז"ל מחשיבים את קורבנות הנשיאים, את הקורבן הראשון שבו נאמר ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן המנדב, לא כתוב ויהי המקריב ביום אחד, ביום הראשון. היום זה יום ראשון של תחילת הבריאה. היום התחילה השכינה לשרות כאן בעולם הזה. אומרים חז"ל, היום הזה שבו הקריב הקורבן הראשון, כמו שירת הים. היום הזה כמו שני לוחות הברית. בוודאי צריך להבין מה מונח כאן. אז בכמה מרבותינו כתוב, שהייתה השראת השכינה על המשכן בדיוק כמו שהיה בשעת מתן תורה. הייתה השראת השכינה על המשכן בדיוק כמו שהיה בים סוף. אותו סוג של השראת השכינה, כמו שכותב הרמב"ן בתחילת פרשת תרומה, שהשראת השכינה שהייתה על המשכן הייתה מעין מה שהיה במעמד הר סיני, אם ככה אותו עניין, אותו השראת השכינה הייתה על המשכן, כמו בזה כלי וענווהו, ובדיוק כמו במעמד הר סיני. חז"ל מפליגים בשבח הקורבנות של הנשיאים, ומציינים שהנשיאים עשו שלושה דברים, שאם אדם אחר היה עושה אותם, היה נענש בעונש מוות. והקדוש ברוך הוא קיבל את עבודת הנשיאים למרות מה שהם עשו. ואני אסביר למה הכוונה. הדבר הראשון שמציינים חז"ל, מביאים פסוק בשיר השירים, אומרים חז"ל, עריתי מורי עם בשמי, אכלתי יערי עם דבשי, שתיתי ייני עם חלבי. פסוק בשיר השירים. אומרים חז"ל, כנגד שלושה דברים שעשו הנשיאים שלא כהוגן וקיבלם הקדוש ברוך הוא, ואלו הם: בכל מקום אין היחיד מתנדב קטורת. אין דבר כזה שיחיד מתנדב קטורת. המקום היחיד שיחידים התנדבו קטורת היה כאן,
כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת. אין את זה בשום מקום יחיד מביא כתורת. יחידים שהביאו כתורת היה אצל משה רבינו, במחלוקת קורח ועדתו, 250 מקטירי כתורת יחידים מתו. אין דבר כזה להקטיר כתורת יחיד. הנשיאים הביאו כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת. בכל מקום אין היחיד מביא חטאת, אלא לאחר ידיעת חטאו. אין דבר כזה להביא קורבן חטאת אם אתה לא יודע מה החטא. הרי צריך להתוודות על השעיר. אז מה זה להביא שעיר אחד חטאת? אין להם חטא. אז מה הם הביאו? הביאו שעיר בלא חטא. אז אחד מקודם בשיעור אחר אומר לי, הם הביאו חטא על חשבון. אין דבר כזה. אין דבר כזה שעיר חטאת על חשבון עבירה עתידית. שעיר תצרדת מה העבירה וצריך להתוודות עליו. הם הביאו שעיר חטאת בלי חטא. בכל מקום אין קורבן יחיד דוחה שבת, וכאן קורבן יחיד דוחה שבת. הלמדנו כמה קורבנות נשיאים חביבים לפני הקדוש ברוך הוא, דברי מדרש. ממשיך המדרש ואומר, זה לא מדרש, זה גמרא במינוחס דף נון, זהו כתורת שעלתה ליחיד על מזבח החיצון. לא רק שהם הביאו כתורת יחיד, גם הכתורת הזאת עלתה על מזבח החיצון ולא על מזבח הזהב. ממתי מקטירים כתורת על מזבח החיצון? הכתורת הזאת הייתה על מזבח החיצון, אומרת הגמרא במינוחס דף נון, והוראת שעה הייתה. יוצא, תראו כמה דברים עשו הנשיאים. הביאו חצי חטאת בלי חטא. הביאו כתורת יחיד, וחוץ מזה, הקריבו בשבת. קורבן יחיד, הנשיא לבני אפרים, והם הקריב ביום השביעי, היה שבט אפרים, הקריב גם בשבת. למדנו מכאן עד כמה חביב קורבנות הנשיאים לפני הקדוש ברוך הוא. אולי בהמשך נסביר גם למה הם עשו את זה. רש"י כאן, וגם בעל הטורים, עושים השוואה בין הכתורת לבין התורה. כותב רש"י, כף אחת כנגד התורה שניתנה מכף ידו של הקדוש ברוך הוא. התורה ניתנה מכף ידו של הקדוש ברוך הוא, כנגד זה הביאו הם כף אחת. צריך לדעת שמי שיש לו זמן, צריך לקחת מדרש רבה במקום, זה פשוט פלא מופלא. כל נשיא הביא קורבן, וכל אחד מחשבה אחרת בשעת הבאת הקורבן. מה הוא חשב כנגד 70 משקלה, מה זה 130, למה זה כף אחת, מה זה כערה, הכל מופיע שם לפרטי פרטים, מי שירצה יעיין שם בפנים דברים נפלאים ביותר, על כל דבר ודבר, במדרש רבה מסביר למה הוא הביא את זה, כל אחד יקריב לנשבת שלו, וכל אחד ייחס את הקורבן לדברים שקשורים אליו, כדאי לראות את הדברים בפנים, זה פשוט מרחיב את הלב לקרוא את דברי חז"ל הקדושים. כותב רש"י, וכך מופיע גם בבעל הטורים, שניהם מקור אחד. כף אחת כנגד התורה שניתנה מכף ידו של הקדוש ברוך הוא. זה דבר אחד. עשרה זהב כנגד עשרת הדיברות. מצאנו אותו דבר באליעזר עבד אברהם, שנתן לרבקה שני צמידים על ידיה עשרה זהב משקלם. אומר שם רש"י, שני צמידים על ידיה כנגד שני לוחות הברית, עשרה זהב משקלם כנגד עשרת הדיברות. מלאה כתורת, גימטריה של כתורת תרי"ג, כנגד תרי"ג מצוות. ובלבד שתחליף את הקוף בדלת על ידי עד בשגר דק, כותב רש"י, אם אתה תחליף את זה, אז יש לך כאן את היסוד של קורבנות הנשיאים. אז יש לנו כף אחת עשרה זהב כנגד כף ידו של הקדוש ברוך הוא, עשרה זהב כנגד עשרת הדיברות, מלאה כתורת כנגד תרי"ג מצוות. נשאלת השאלה, מה המשוואה שישנה בין כתורת לבין התורה? נכון, מצאת כף ידו, ידו של הקדוש ברוך הוא, עשרה עשרת הדיברות, כתורת, אם תחליף את הקוף בדלת יש לך תרי"ג. אבל מה המשוואה שיש בין כתורת לבין תורה? מצאתי בספר עמודי הוד דבר נפלא ביותר. הכתורת, כידוע לכולם, עוצרת מגפה. כך כתוב בחז"ל, את הסוד הזה שהכתורת יש לה כוח לעצור מגפה, גילה השטן, הסמך מם, גילה אותו למשה רבינו בשעה שבא לקבל את התורה. אומרת הגמרא במסכת שבת, שבשעה שמשה עלה לקבל את התורה, אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו, מה הוא מחפש כאן? והקדוש ברוך הוא אמר, ענה להם תשובה, הוא אמר, אני פחד שיפגעו בי, אמר, אחוז בכיסא כבודי וענה להם תשובה, והוא ענה להם, כלום אבא ואמא יש לכם, כלום אתם ש... מה שחז"ל מביאים שם את כל התשובות שלו. ולכן אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא, המלאכים נתנו לו מתנות, ובין המתנות שנתן לו השטן, הוא גילה לו שלקטורת יש כוח לעצור מגפה. משה רבינו השתמש בזה, בשעה שהיה מגפה אצל קורח, הוא אמר לאהרון לקחת קטורת ולעבור בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. יוצא שיש כוח לקטורת לעצור מגפה.
אומר הספר עמודי הוד, כמו שקטורת עוצרת מגפה, אותו דבר תורה יש לה כוח לעצור מגפה. איפה מצאת התורה יכולה לעצור מגפה? בעל ההילולה של חג השבועות הוא דוד המלך. ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל, דוד המלך נולד בחג השבועות ונפטר בחג השבועות, זה אחד הסיבות שקוראים את מגילת רות, כי היא מציינת את שמו של דוד המלך. כתוב בגמרא במסכת שבת, בדף למד, אומרת הגמרא שדוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא מתי הוא עתיד להסתלק מן העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, את הדבר הזה לא מגלים. אין לגלות, אומרת הגמרא במסכת פסחים, אחד הדברים שנסתרים מבני האדם זה מתי הם מסתלקים מן העולם. אמר לו דוד המלך, ריבונו של עולם, רק תגיד לי דבר אחד, באיזה יום בשבוע זה יהיה? תגיד לי באיזה יום בשבוע זה יהיה. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא גילה לו דבר אחד, שזה יהיה בשבת. זה מה שהוא גילה לו. שבת זה יהיה היום. ישב דוד המלך כל השבת ועסק בתורה, לא הפסיק ללמוד. הגיע זמנו להסתלק מן העולם. כתוב בחז"ל שהוא בא ובחיש באילנה, אומרת הגמרא, הוא נעמד באילנות בארמון של דוד המלך ונענע את האילנות, בחיש באילנה. ואחרי שהוא בחיש באילנה בא דוד המלך לראות מי מסתובב לו שם, מי בוחש לו באילנות, והיות הוא בחש לו באילנות הוא בא לראות, נפל ממדרגה, אומרת הגמרא, קיבל מכה במפרקת ומת. כך מספרת הגמרא במסכת שבת. במדרש רבה בפרשת השבוע על הפסוק מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל הקודש, אומרים חז"ל, ולמה הביאו 70 שקל בשקל הקודש? למה המזרק הזה שוקל 70? כנגד 70 שנותיו של דוד המלך, שחיסר אדם משנותיו ונתן לדוד בן ישי, לפי שראוי היה אדם הראשון לחיות 1,000 שנים, שנאמר כי ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים, שנאמר כי 1,000 שנים בעיניך כי יום אתמור כי יעבור. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון ביום אוכלך ממנו מות תמות, יומו של הקדוש ברוך הוא זה 1,000 שנה, דוד המלך קיבל מאדם הראשון 70 שנה, נשאר לו 930, אז אדם הראשון נפטר ב-930 שנה. 70 שנותיו של דוד המלך ניתנו על ידי אדם הראשון, יוצא שאדם הראשון השלים את שנותיו של, שדוד המלך השלים את שנותיו של אדם הראשון. אומרים המפרשים, לכן השטן בא ובחיש באילנה. למה הוא נענע את האילנות? הוא יכל גם לעשות רעש עם מצלתיים, למה הוא עשה דווקא עם נחיש באילנה? התשובה פשוטה מאוד, היות והחטא של אדם הראשון בא בגלל שהוא אכל באילנה, הוא אכל מעץ הדעת. אם הוא אכל מעץ הדעת, בגלל זה הוא סיים את חייו כעבור 1,000 שנים. הוא נפטר כעבור 930 שנה. מי השלים לו ל-1,000? דוד המלך. דוד המלך השלים את 1,000 שנים של אדם הראשון. כשהוא הסתלק מן העולם, הוא בא ובחיש לו באילנה. לכן הוא נענע לו את האילן כדי להגיד לו, הסתיימו התקופה של האילן שקיבלת, את השנים שקיבלת מאדם הראשון, שאת צריך לקרות 1,000 שנה, ולכן אתה חי רק 70 שנה, בכך הסתיימו שנות חייך. טוב, יוצא מדברי חז"ל הקדושים הללו, שכל זמן שדוד המלך עסק בתורה, השטן לא יכל לגוע בו. למה? כי הוא עוסק בתורה. אומרת הגמרא במסכת בבא מציע דף פ"ו, רבא בר נחמני עסק בתורה, ולא יכל מלאך המוות לקחת אותו. אותו דבר גמרא במסכת מכות בדף י' על רב חיסדא. רואים מכאן שבן אדם יושב והוגה בתורה, מלאך המוות לא יכול לגעת בו. אומר הספר עמודי הוד, כמו שהאדם שעוסק בתורה, מלאך המוות לא יכול לגוע בו, כך הקטורת, בשעה שאדם מסתובב עם הקטורת, אז היא עוצרת מגיפה. באים חז"ל ואומרים, כף אחת עשרה זהב, כף אחת התורה שניתנה בכף ידו של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. 10 כנגד 10 הדיברות, קטורת כנגד תרי"ג. מה זה הראשי תיבות כנגד התורה? כי התורה והקטורת יש להם מכנה משותף אחד. התורה מונעת את האדם מלמות, והחי בהם, כתוב בעניין של תורה, ואותו דבר גם קטורת. עם אלה פני הדברים, יש לנו את היסוד הנפלא של חיבור הקטורת אל התורה. אז נחזור על מה שאמרנו. כהתם ראשונים מפני כבודה של תורה, קטורת כנגד התורה. בואו נלך עוד שלב אחד. חז"ל במדרש שואלים, ומפני מה הקריב יהודה ראשונה, המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב? למה לא על פי סדר לידת השבטים, ולמה לא הקריב ראובן ראשונה? כמו ששאלו חז"ל, כמו שהכלי יקר מביא, למה לא פותחים בקורבנו של, למה לא מונים ראשונה את גרשום, למה מונים דווקא את קהת? שואל המדרש, ולמה
למה הראשון שהקריב הוא יהודה? אומר המדרש, יהודה בכל מקום ראשון. כי יהודה הוא מלך. אם יהודה הוא מלך, הוא ראשון לנסיעה, שנאמר, ונשא דגל מחנה יהודה. הוא ראשון לחנייה, שנאמר, והחונים מזרחה דגל מחנה יהודה. הוא מקריב ביום הראשון, שנאמר, והקריב נחשון בן עמינדב. הוא יוצא ראשון למלחמה, כמו שכתוב, מי יעלה לנו אל הכנעני בתחילה להילחם בו? ויאמר השם, יהודה יעלה. יהודה בכל מקום ראשונה. אומר המדרש, ואף כשיבוא המבשר, הראשון שיקבל את הבשורה על הגאולה, יהיה יהודה. שנאמר, הנה על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, חגי יהודה חגייך. יהודה הוא תמיד ראשון. טוב, יוצא שבזה שהוא מלך, הוא קודם את הבכור. שואל המדרש, בסדר, ענית לי תשובה. אני יודע עכשיו למה יהודה ראשון. מי צריך לבוא אחרי יהודה? צריך לבוא ראובן. אם הסדר יהודה ראשון כי הוא מלך, אז הבא אחריו הוא ראובן. ומצאת שהבא אחריו הוא יששכר. מה פתאום יששכר אחריו? אומרים חז"ל, יששכר הוא גם כן מלך. הוא מלך של תורה. יש מלך שהוא יהודה, ויש מלך מלכה של תורה. איפה מצאת את זה? אומר המדרש, תשים לב. שני אנשים בכל קורבנות הנשיאים, מתוך 12, מופיעים בשמם לפני שם שבטם. אצל יהודה כתוב נחשון בן עמינדב למטה יהודה. אחרי זה כתוב נתנאל בן צוער נשיא יששכר. כשאתה מגיע לשלישי כתוב לבני זבולון אליאב בן חילון. שניים מופיע שמות האנשים, ורק לאחר מכן מופיע שם השבט. נחשון בן עמינדב למטה יהודה, נתנאל בן צוער נשיא יששכר, והשלישי שכתוב לבני זבולון אליאב בן חילון, מופיע קודם כל שם השבט, ורק לאחר מכן שם האיש. מה השינוי? כי נחשון בן עמינדב מלך, ויששכר נתנאל בן צוער מלכה של תורה. שניהם מלכים. ובמלך אתה מזכיר שם האיש לפני שם המלכות. דוד מלך ישראל, חי וקיים. אתה מזכיר את השם ואחד את המלכות. להבדיל בין הקודש ובין החול, בין התמה ובין הטהור, נבוכדנצר מלך בבל. אתה מזכיר את השם של נבוכדנצר מלך בבל. אתה מזכיר את שם המלכות ואחד את שם האיש. כאן אתה מזכיר את שם האיש ואחרי זה את שם המלכות. למה? נתנאל בן צוער נשיא יששכר. כי זה מלך של תורה. נחשון בן עמינדב למטה יהודה. הוא מלך בעם ישראל. יוצא שמלכים אתה מזכיר ראשונה. עד יש לנו תשובה למה יששכר מגיע, כי הוא מלכה של תורה. כותב אור החיים הקדוש, למה הם מופיעים בשמם לפני שמופיע שם השבט? כותב אור החיים הקדוש, כי יש להם גם ייחוס עצמי. הם ראויים היו להקריב קורבנות מהייחוס העצמי שלהם. למה מגיע להם הייחוס העצמי? נחשון בן עמינדב הוא הראשון שקפץ למים, ואז מגיע לו בגלל הייחוס האישי שלו, הוא הראשון שנכנס לים, דיברנו על זה בשבוע שעבר, בשלושה דברים ניתנה תורה, באש כנגד אברהם אבינו, שנכנס לכבשן האש, ובמים כנגד נחשון בן עמינדב, ובמדבור כנגד עם ישראל, נחשון בן עמינדב נכנס למים. נתנאל בן צוער, אומר אור החיים הקדוש, התורה ניתנה לו, לכן הוא נקרא בשם נתנאל. התורה ניתנה לו על ידי הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא בן צוער, הוא צייר את עצמו על התורה. ומי שמצייר את עצמו על התורה, שנאמר אדם כי ימות באוהל, אדם שמצייר את עצמו על התורה, התורה ניתנת לו. אם ככה, מצאנו כאן עוד יסוד. זה שיששכר מקדים כל אחד אחר כי הוא מלכה של תורה. שואל המדרש, בסדר גמור. אבל מה קורה? למה זבולון הוא שלישי? זבולון כבר לא קשור לשום דבר. יש לך שניים שאתה מזכיר את השמות שלהם ואחרי זה השבט. אצל זבולון כתוב, ולבני זבולון אליאב בן חילון, למה אתה מופיע קודם זבולון לפני ראובן? אומר המדרש, בלי זבולון יששכר לא יכול להיות מלכה של תורה. כל מה שיששכר מלכה של תורה, כי זבולון תומך בו. אז כמו שהבדים נמצאים בתוך טבעות הארון לא יסורו ממנו, הבדים נמצאים צמוד לארון ואף פעם לא זזים מזה, ככה תמיד זבולון צמוד לישכר. אצל ברכת יעקב הוא מקדים את זבולון לפני ישכר. שמח זבולון בצאתך וישכר בו עליך. שהמקדימים, זה מופיע בברכת משה רבינו. אבל כאן מקדימים, מביאים את ישכר אחרי זבולון ומקדימים אותו לראובן. רק הרביעי שמקטיר מיהו, מי הרביעי, הוא לשבט ראובן. יוצא שישכר שהוא עמוד התורה מקדים את ראובן. גם תומך התורה שהתורה נקראת על שמו, הוא גם כן מקדים את ראובן. ללמד אותך עד כמה כבודה של תורה חשוב, עד כמה הקדוש ברוך הוא מייקר
את כבודם של לומדי התורה ותומכי התורה. רבותינו שמו לב לעוד נקודה אחת. הנקודה הנוספת שרבותינו שמו לזה לב, שהיחידי בין כל קורבנות הנשיאים שמופיע פעמיים המילה הקריב, זה מופיע אצל יששכר. פעמיים המילה הקריב. למה? למה הוא היחידי שמופיע אצלו פעמיים הקריב? כותב הספר אך פרי תבועה, היות וחלקו של יששכר מתחלק שווה בשווה עם זבולון, ברגע שהוא מקריב את הקורבן, חצי מהקורבן שלו שייך לזבולון, כי הוא תומך בו. לכן נאמר אצלו פעמיים הקריב, הקורבן שלו עלה גם בשבילו וגם בשביל זבולון. חוץ ממה שזבולון הקריב את הקורבן שלו, אבל הקורבן עולה לו לכאן ולכאן. דבר נוסף, אומר רבותינו, יששכר היה זה שיזם את כל הקרבת קורבנות הנשיאים. הוא היה יוזם לכך. ויות והוא היה יוזם, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, גדול המעשה יותר מן העושה. מי שגורם שמישהו יתרום תרומות זה יותר מהתורם בעצמו. כך כתוב, ואמרו חז"ל בסנהדרין צדיק ט', כל המעשה את חברו לדבר מצווה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אם התרמת מישהו זה נקרא כאילו אתה תרמת. ואם ככה יוצא, ברגע שיששכר יזם את התרומות, אם הוא יזם את התרומות, אז כל תרומה שהביאו הנשיאים נזקפת לזכותו. לכן מופיע פעמיים הקריב אצלו. כל קורבן שמישהו אחר הקריב, זה נחשב לזכותו של יששכר. למה? כי הוא יזם את הבאת הקורבנות. עד כאן דברי רבותינו במקבץ הזה. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, ובעזרת השם לחבר את כל שלושת הקצוות כאחד, אבל בואו נתחיל שלב אחרי שלב. הנשיאים הביאו קורבנות. כל נשיא הביא את אותו קורבן כמו החבר שלו. 12 נשיאים, כולם מביאים אותו דבר. אבל לפני זה, הנשיאים הביאו תרומה מאוד מעניינת. אומרת התורה בפרק ז' פסוק ב', ויקריבו נשיאי ישראל, ראשי בית אבותם, הם נשיאי המטות, הם העומדים על הפקודים. ויביאו את קורבנם לפני השם, 6 עגלות צב ושני 12 בקר, עגלה על שני הנשיאים ושור לאחד, ויקריבו אותם לפני המשכן. הנשיאים מביאים 6 עגלות ו-12 שברים, זה מה שהם מביאים. נו, ויאמר השם אל משה, למור, כך מאיתם, והיו לעבוד את עבודת אוהל מועד, ונתת אותם אל הלוויים, איש כפי עבודתו. הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, כך מאיתם, צריך לדעת למה לקחת, אם כתוב כאן בתורה, כך מאיתם, משמע שמשה רבינו לא רצה לקחת. הוא לא רצה לקחת, והקדוש ברוך אומר לו, כך מאיתם, הוא לוקח ומחלק אותם. בלי שהקדוש ברוך הוא יגיד לו איך לחלק, הוא מחלק. ויקח משה את העגלות ואת הבקר ויתן אותם אל הלוויים. את שני העגלות ואת ארבעת הבקר נתן לבני גרשון כפי עבודתם. הוא ראה כמה יש להם לסחוב ונתן להם 2. ואת ארבעת העגלות ואת 8 הבקר נתן לבני מררי כפי עבודתם, ביד איתמר בן אהרון הכהן. ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. בני קהת לא קיבלו עגלות, הם צריכים לקחת את הארון וכלי המקדש, הם לוקחים את זה על הכתפיים, הם לא מקבלים עגלות. 2 עגלות מקבלים בני גרשון, 4 עגלות מקבלים בני מררי, שיש כאן חלוקה של 2 מול 4. טוב, רבותיי, אני רוצה קצת להיכנס לנושא הזה של העגלות, ומהם לסגור את כל שלושת הקצוות לאחד. בספר אוזניים לתורה, הוא פותח בשאלה, חי יותר חשוב מצומח. תמיד אתה יודע שהחלוקה דומם צומח, חי מדבר, אז הסדר הוא סדר עולה. דיברנו לפני כמה שבועות על הממוצעים שביניהם. יוצא שחי יותר חשוב מצומח. אז למה התורה מציינת קודם כל את העגלות ואחרי זה את הבקר? כתוב כאן בפסוק, ויביאו את קורבנם לפני השם, 6 עגלות צב ו-12 בקר. אז צריך לומר להפך. ויביאו את קורבנם לפני השם, 12 בקר ו-6 עגלות צב. העגלות עשויות מצומח, זה מקרשים. הן נקראות עגלות צב בגלל החיפוי שנמצא מעליהם. עגלות צב פירוש דבר חיפוי מלמעלה. אז למה אתה מציין לי קודם כל את העגלות שעשויות מקרשים, ואתה לא מציין לי את הקורבנות? תכתוב, 12 בקר ו-6 עגלות צב, עגלה, 2 הנשיאים ושור לאחד. למה אתה מציין לי קודם כל את הצומח, את הדבר שבא מקרשים, ורק לאחר מכן את החי? שאלתו של האוזניים לתורה. שאלה נוספת, כתוב כאן, כך מאיתם, משמע שמשה לא רצה לקחת. איך יכול להיות, בן אדם מביא תרומה, משה בנו לא רוצה לקחת.
אני רוצה לתרום לבדק הבית, אתה תגיד לי לא רוצה לקחת? הקדשתי את זה לבדק הבית, מה אתה אומר לי לא רוצה לקחת? שאלתו של האוזניים לתורה, הוא אומר שלוש תשובות, ואני רוצה להשתמש בסדר ההפוך שלהם. תשובה שלישית, הוא אומר, הנשיאים עצמם לא היו בטוחים אם יקבלו מהם את התרומה. למה? ישנה הלכה בתורה, מופיעה בגמרא במסכת תמורה בשתי מקומות. המדפיס תמימים לבדק הבית מידי מזבח לא יצאו. אסור להקדיש לבדק הבית בהמה שראויה לעלות על המזבח. אתה יכול להקדיש לבדק הבית בהמה שלא ראויה לעלות על המזבח, יש לה מום או בהמה אחרת. אבל דבר שראוי לעלות על המזבח, אם אתה מעלה אותו, אתה לוקח אותו לבדק הבית, אתה עובר עליו בתורה. כך כתוב בגמרא במסכת תמורה. יוצא שהנשיאים הביאו 12 שברים. אם הביאו 12 שברים, הם ראויים, היו תמימים, הוא כתוב בחזל. אם היו תמימים, ראויים לעלות על המזבח. אז גם הנשיאים עצמם לא ידעו אם זה יתקבל או לא. משה רבינו לא רצה לקבל את זה. אסור לקבל לבדק הבית דבר שמות יכולות על המזבח. לכן באה התורה ומקדימה את העגלות לפני הבקר. עגלות ודאי שאפשר לתרום, כי זה מעץ. הבקר לא בטוח שיתקבל. אם הבקר לא בטוח שיתקבל, לכן משה רבינו לא רצה לקבל אותם. לכן התורה מציינת קודם כל את העגלות, ורק לאחר מכן את הבקר. תשובתו השלישית, אני רוצה לעבור לתשובה הראשונה. ממשיך האוזניים לתורה ואומר, ישנה משנה במסכת מגילה, הגמרא שם דנה לגבי למכור דבר של קודש ולהחליף אותו למוצר אחר. הגמרא שם מביאה סדר של חומרות בקדושה. אומרת הגמרא, בימה ומפה שעליה המפה יותר קדושה מאשר הבימה. למה, איך יכול להיות שהמפה יותר קדושה מהבימה? בגלל סיבה אחת. בגלל שהתורה מונחת על המפה, ועל המפה מונחת על הבימה. מה יותר קרוב לתורה? יותר קרוב לתורה המפה מאשר הבמה. אומר הספר אוזניים לתורה, עכשיו תבין טוב מאוד. המשכן היה מונח על העגלות. השברים לקחו את העגלות. היות והמשכן היה מונח על העגלות, אז זה יותר חשוב. לכן התורה מציינת קודם כל את העגלות, ורק לאחר מכן את הבקר. תשובתו הנוספת של האוזניים לתורה. תשובה שלישית, הוא עונה, העגלות קודם. למה עגלות קודם? כי בבקר כל אחד הביא אחד, ובעגלות שניים הביאו אחד. היות והעגלות מסמלות סמל של אחדות, ששני נשיאים הביאו עגלה אחת, הקדים הקדוש ברוך הוא את העגלות לפני הבקר, כי הן מסמלות את האחדות בעם ישראל, ששני נשיאים הביאו עגלה אחת. אלה דבריו של האוזניים לתורה. הדברים שלו מבוססים על דברי ספורנו בפרשת השבוע. כותב הספורנו, המיוחד בעגלות שהביאו שני נשיאים עגלה אחת היא, אומר הספורנו, לאות אחווה שביניהם, אשר בה יהיו ראויים שתשרה שכינה ביניהם, כי אומרו באי בישורון מלך בהתאסף ראשי העם יחד שבטי ישראל. הפך, חלק ליבה מתי יאשמו. כותב הספורנו, זה שהביאו שני נשיאים עגלה אחת, מסמל את האחדות בעם ישראל. אם זה מסמל את האחדות בעם ישראל, לכן מייקרים יותר את העגלות, יותר ממה שמייקרים את השברים. כי השברים כל אחד הביא אחד, ובעגלות שניים הביאו אחד. עד כאן דברי הספורנו. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד מהלך אחד. בספר ביקורי מוישה, בפרשת ויגש, מצאתי דבר נפלא. וירא יעקב את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. יוסף הצדיק שולח לאבא שלו עגלות. למה שלח לו עגלות? אומר רש"י, רמז רמז לו, עזבתי אותך כשעסקנו בפרשת עגלה ערופה. היות והוא ראה את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, וכשהם נפרדו הם עסקו בפרשת עגלה ערופה, אז אומר, או, אם יוסף הצדיק עדיין זוכר במה שעסקנו כשנפרדנו, יעקב אבינו מרוצה. זה מה שכתוב ברש"י. שואל הזוהר בפרשת ויגש, וירא יעקב את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, וכמה עגלות אבוי, שואל הזוהר, כמה עגלות היו שמה? כותב הזוהר שת עגלות. מאיפה לומדים שש עגלות? כמו דעת אמר, כותב הזוהר, ויקריבו נשיאי ישראל ויביאו את קורבנם להשם, שש עגלות צער.
אדם הם הביאו שש עגלות, יוסף שלח לו שש עגלות כנגד שש עגלות צו שמופיע בפרשת נשוא. רש"י כותב שהוא שלח לו עגלות כנגד עגלה ערופה. בא דעת זקנים בעלי התוספות ומביא את שני הדברים. מביא גם מה שרש"י אומר כנגד עגלה ערופה, ומביא גם מה שהזוהר אומר כנגד שש עגלות צו. בתוירו שלימו מביא מדרש שלא נמצא בפנינו. וכשפירש יוסף מיעקב, נטע יעקב ארזים. שאל אותו יוסף, מה אלה? מה אתה נוטע ארזים? אמר לו, עתידים בניי לעשות משכן במדבר, בארזים אלו, ויביאו אותם בעגלות. לכן שלח לו עגלות לסימן משש עגלות צו שנוסעות את קרשי המשכן. מביא התוירו שלימו, כשהם נפרדו, יעקב אבינו שתל ארזים. אמר לו, את המשכן הזה ייקחו בעגלות, לכן הוא שלח לו שש עגלות צו. לכאורה הדבר הזה פלא. למה הדבר הזה פלא? בישלמה אם שלח לו עגלות, כתוב במפורש במדרש. אומר המדרש, יעקב הלך ללוות את יוסף, אמר לו, אבא חזור לאחוריך, מה אתה מלווה אותי? אמר לו יעקב אבינו, בני, עתידה להיכתב פרשה בתורה, פרשת עגלה ערופה. ושם כתוב, בפרשת עגלה ערופה, הזקנים באים אל הנחל איתן ורוחצים את ידיהם על הנחל ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו כפר לעמך ישראל. שואלת הגמרא במסכת סוטה, וכי עלה על דעתנו שהזקנים שופכי דמים? אלא הם מתוודים, מה הם אומרים? אולי ראינו אותו ושלחנו אותו בלי מזונות? אולי ראינו אותו ושלחנו אותו בלי ליווי? יוצא שבזה שלא מרבים יש תביעה על הזקנים, למה לא ליוויתם? אומר לו יעקב אבינו ליוסף, אני יכול ללוות אותך ולא אלווה אותך? אתה יודע מה זה לא ללוות? יוצא שהם נפרדו מפרשה סגלו ערופו. אם הם נפרדו מתוך פרשה סגלו ערופו, אז הוא שלח לו עגלות כדי להזכיר לו את פרשת עגלה ערופה. אבל למאן דאמר ששלח לו שש עגלות צו, מה הם עסקו בעגלות צו? מה הקשר לעגלות צו? בא הספר ביקורי מוישה וכותב דבר נפלא ביותר. כתוב בספורנו, יעקב אבינו שולח את יוסף, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, והשיבני דבר. שואל הספורנו, בשביל מה הוא שולח את יוסף? חסר עבדים שישלח אותם לראות מה שלום האחים? מה אתה שולח אותו לשכם לראות מה שלום האחים? שלח איזה עובד שלך, תגיד לו בבקשה, לך תראה מה שלום האחים, תחזור. מה אתה שולח את יוסף? אומר הספורנו, אתה יודע למה הוא שלח את יוסף? לך נראה את שלום, לך תראה לעשות איתם שלום, תגיע איתם להסכם שלום. כך כותב הספורנו, אומר הביקורי מוישה, מה זה, איך להגיע איתם להסכם שלום? אמר לו, שלום בין האחים, אתם מסוכסכים, תתאחדו ביניכם. אומר הביקורי מוישה, איך אפשר להתאחד אחים? אמר לו יעקב אבינו, עתידים שבטי קל להביא שני נשיאים עגלה אחת. אתה רואה שנשיאים יתאחדו ביניהם. אם הנשיאים של שבטי קו יתאחדו, גם אתה יכול להתאחד עם האחים. כאות לזה שלח לו שש עגלות צו. אמר לו, אם הם יכולים להתאחד, כמו בעגלות צו, גם אתה יכול להתאחד עם האחים שלך. אלה הדברים שכותב הספר ביקורי מוישה. אותם דברים מצאתי אחר כך בספר אור חדש של רב חיים זייצ'יק, רק במבט אחר. גם הוא אומר שיעקב אבינו אמר לו, תלמד מעגלות צו שעתידים לקחת את המשכן, ששני נשיאים יתאחדו לקחת עגלה אחת, תלמד לדעת להתאחד עם האחים שלך. אומר רב חיים זייצ'יק, שלח לו בחזרה עגלות צו. אמר לו, זה שלימדת אותי שאפשר להתאחד אחד עם השני, יסר לי את האפשרות להתאחד עם פרעה במצרים. אף על פי שפרעה היה במצב כזה, ידעתי ללכת איתו ולהנמיך את קומתי בפניו ולהיות משנה למלך. זה אפשר לי המסר שלימדת אותי לפני שיצאתי לדרך. אם ככה, זה הביור של עגלות צו. רבותיי, בואו ניכנס קצת יותר לעומק. יפה. בואו נראה מה רבותינו אומרים לנו. במדרש רבה, אות י' פרק פרשה י' אות י' ג', רבי שמעון אמר, מה תלמוד לומר מעת נשיאי ישראל? אחד הפסוקים האחרונים בפרשה נאמר מעת בני ישראל, נשיאי ישראל, מלמד שנתנתבו מעצמם והיה קורבנם שווה לכולם. כולם הביאו אותו קורבן, כאורכם כך רוחבם כך משקלם, הכל אותו דבר, ולא הקריב אחד מהם יותר על חברו. שאילו הקריב אחד מהם יותר על חברו, לא היה קורבן אחד מהם דוחה את השבת.
איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נתן לשבט אפרים להקריב בשבת? איך יכול להיות דבר כזה? היות וכולם היו מאוחדים, לכן הוא נתן. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם חילקתם כבוד אחד לחברו, אני חולק לכם כבוד. מה הכבוד שאני חולק לכם? שתקריבו ביום שבת שלי, כדי שלא יהיה הפסק בקורבנכם. זה שהם התאחדו ביניהם, נתן להם הקדוש ברוך הוא להקריב קורבן בשבת. כך כותב המדרש. כותב החופץ חיים, מה היה המסר להתאחד? אומר החופץ חיים, שורש הרצח הראשון בבריאה התחיל בגלל שינוי בקורבנות. קין הביא מפרי האדמה, הבל הביא מבחורות צונו. זה גרם את הרצח הראשון. בא נתנאל בן צוהר, הוא היה היוזם של הבאת הקורבנות, אמר נתנאל בן צוהר, בוא נביא כולם אותו קורבן, ושלא יעדיף אחד על חברו. והיה בזה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, עד שאמר להם, אתם עשיתם באופן כזה, שכולכם אוהבים זה לזה, ולא תיפול קינה ושנאה ביניכם, קחו גם אותי ביניכם, ואתן לכם את השבת שלי. הקדוש ברוך הוא נתן להם לשבט אפרים להקריב בשבת, בגלל האחדות שהייתה ביניהם. ולא עוד אומר החופץ חיים, אלא שלכל נשיא ונשיא, הקציבה התורה פרשה מיוחדת, ולא כללה אותם יחד בפרשה אחת. למה? יען כי הנשיאים נהגו כבוד זה בזה, והוא כבוד גדול לנשיאים, שכל ישראל קוראים בכל שנה ושנה את הפרשיות המדברות בענייני נדבתם. עד כאן דברי החופץ חיים. ממשיך החופץ חיים בעוד שורה אחת. בוא ותראה. כאשר הנשיאים פרשו מן הציבור, התורה לא התייחסה אליהם אלא בשורה אחת. בפרשת ויקל הנשיאים הביאו את האבנים לאפוד ולחושן. כתוב בשורה אחת, והנשיאים הביאו את האבנים לאפוד ולחושן. התורה לא מפרטת. שבט שמעון הביא אודם, זה הביא פתדה, זה הביא ברקת, התורה לא מציינת. והנשיאים הביאו את אבני השום ואבני המילואים. למה התורה לא מפרטת אותם לפרטים? אומר החופץ חיים, כי הם פרשו מן הציבור. למה הם פרשו מן הציבור? בשעה שכולם הביאו תרומות, הנשיאים אמרו, נחלק מה כולם יביאו, בסוף אנחנו נביא. היות והם פרשו מהתרומות של כל הציבור, הקדוש ברוך הוא לא מונה את התרומות שלהם. והנשיאים הביאו, הוא לא מציין אפילו מה הם הביאו. אבני שוהם ואבני מילואים, בלי לפרט כל אחד איזה אבן הוא הביא. עד כאן דבריו של החופץ חיים. עם אלה פני הדברים, נוכל אולי לסגור חלון אחד. אם אתה רואה שכל עניין קורבנות הנשיאים זה אחדות, הכל נעשה באחדות, כולם מביאים את אותו קורבן, כולם מתאחדים בעגלות, שניים מביאים עגלה אחת, אתה יכול להבין למה חיבב הקדוש ברוך הוא את הקורבנות שלהם, כי הם נעשו מתוך אחדות, אומר החופץ חיים. אחדות מצאנו במים עד הר סיני. מעמד הר סיני היו מאוחדים, כאיש אחד בלב אחד. אומרים חז"ל, חיבה יתרה היה לקדוש ברוך הוא לקורבנות הסין, כמו שני לוחות הברית. מה זה שני לוחות הברית? שני לוחות הברית, מים עד הר סיני, שם היו כולם מאוחדים, כאיש אחד בלב אחד. יש לנו גם פינה אחת להסביר מה זה העניין של חיבת הנשיאים כמעמד הר סיני. אני רוצה ללכת לעוד שלב אחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. כל אחד שקורא את הפסוקים על קורבנות הנשיאים שואל את עצמו שאלה. אף אחד לפני זה לא חשב להביא עגלות. איזה רעיון מבריק של הנשיאים. צריך עגלות למשכן או לא צריך עגלות למשכן? אם צריך עגלות, כי אי אפשר לשאת את הקרשים על הכתפיים, כי הם שקלו טונות, אם אי אפשר לשאת עוד על הכתפיים, אז למה הקדוש ברוך הוא לא אומר לעשות עגלות? הקדוש ברוך הוא לא ציווה על עגלות. אם אתה חושב שלא צריך לעשות עגלות, אז למה הנשיאים יזמו לעשות עגלות? משה רבינו אפילו לא רוצה לקבל את העגלות. צריך סיווי של הקדוש ברוך הוא, כך מאיתם. אני מבקש לך כך. אם כתוב כך מאיתם, פירוש דבר שמשה רבינו אמר, אני לא לוקח את זה. משה רבינו חשב בכלל שאסור לקחת את העגלות. עד שהקדוש ברוך הוא לא בא ואומר לו, קח את העגלות, משה רבינו לא מוכן לקחת. כתוב במדרש, המדרש שואל שאלה. כתוב כאן בתורה, ויאמר השם אל מוישה לאמור, כך מאיתם. בכל מקום שכתוב ויאמר השם אל משה לאמור, פירוש דבר שצריך להגיד למישהו. תגיד לבני ישראל כך וכך. מה צריך להגיד? ויאמר השם אל משה, כך מאיתם, מה זה לאמור? עם מי אתה מדבר שאתה צריך להגיד לאמור? למי אתה צריך להגיד את זה? כך נשאלת השאלה.
ודאי שהדבר הזה מחייב ביור מה נעשה כאן, אבל זה מה שכתוב בדברי רבותינו. הוא אמר לימור, שואל המדרש, ולמה לימור? למי צריכים להגיד את זה? אומר המדרש, אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא ואמור להם דברי כיבושין ודברי נחומה. כשאתה מדבר עם הנשיאים, דבר איתם דברי כיבושין ודברי נחומה. דברי כיבושין? דברי כיבושין זה דברי תוכחה, ודברי נחומה זה דברי פיוסין. על מה תוכחה ועל מה פיוסים? על מה הולך כאן? אומרים רבותינו במדרש, אני לא אקרא את זה בפנים, כי המדרש הוא ארוך. דברי כיבושין, בגלל שהנשיאים היו עצלנים. בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה על מוישה רבינו לצוות את בני ישראל להביא תרומות למלאכת המשכן, משה רבינו אוסף את בני ישראל למחרת יום הכיפורים, ויקל משה את כל הדת בני ישראל, אומר רש"י למחרת יום הכיפורים מויו. ומשה אוסף אותם ואומר להם, זאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת, חלת והגמל ותולעת שני, ורות תהילים ודמים, ורות חשים ועצי שיטים, ושמן למאור שמים לשמן למשחל ותור את הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים לאפות ולחושן. משה אומר להביא תרומות, הולכים לבנות משכן. בתוך יומיים נאספו כל התרומות למלאכת המשכן, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר. ביומיים נאספו כל התרומות למלאכת המשכן. כל התרומות. הנשיאים לא מביאים קורבן, לא מביאים תרומות. למה הנשיאים לא מביאים תרומות? אמרו הנשיאים, אנחנו נחכה, נראה מה יהיה. אם יחסר, מה שיחסר אנחנו נשלים. אני בטוח שכל אחד מאיתנו היה רואה בזה מעשה חסר, מעשה מיוחד מאוד של הנשיאים. כך זה נראה ממבט ראשון. תארו לעצמכם, באים לבית כנסת לאסוף 100,000 דולר. באים למיליונר הגדול שנמצא שם, באים למיליונר, ואומרים למיליונר, אוספים פה כסף, יש ברוך השם כאן בבית הכנסת, יש 200 מתפללים, אוספים מקבית עכשיו לאסוף 200,000 דולר. נו, אומר, באים לעשיר, אומרים לו, תשמע, אוספים 200,000 דולר. אומר העשיר, אין שום בעיה, אני מוכן לתרום, אבל יש רק דבר אחד, אני מוכן לתרום, תאספו מכולם, כמה שתאספו, כמה שיחסר לכם, אני משלים. זה לא יפה, לכאורה זה פשוט הדבר הכי אצילי שיכול להיות. אם יאספו בין הציבור 20,000 דולר, הוא מוציא צ'ק, אותם 180. זה סיכון מבחינתו. תארו לעצמכם שעל להתחלה הוא נותן 50,000 שקל. נותן, הוא אומר לו, וואו, 50,000 שקל, כל הכבוד, הוא תורם גדול. כאן הם אומרים, יאספו מכולם, מה שישר אנחנו תורמים. לכאורה, היינו צריכים להצדיע להם. הקדוש ברוך הוא ראה בזה מעשה של עצלות. אולם אוספים, תיתן גם אתה תרומות. אתה רוצה להשלים? כשיגמר תגיד, אם יחסר אני אתן עוד. אל תחכה לסוף ותגיד, אם יחסר אני אתן עוד. התורה רואה בזה עצלות. לא רק שהתורה רואה בזה עצלות, התורה אומרת, תראה בני ישראל, ביומיים אספו את כל מה שצריך למלאכת המשכן, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר, בשני בקרים נאסף הכל. ביום השלישי אוסף אותם, משה רבינו אומר, לא להביא יותר, והמלאכה הייתה דיים ויותר, יש יותר, יש עודף, לא להביא יותר. הנשיאים לא הביאו, נגמר. אמרו הנשיאים, די, אין מה להביא יותר, אז מה עושים? אמרו הנשיאים, אנחנו נביא אבנים. האבנים לאפות ולחושן. האבנים לאפות ולחושן זה לא תרומות של הנשיאים. כתוב בחז"ל שהעננים הביאו את זה, והנשיאים העננים הביאו. במקום אחד כתוב שזה בא בתוך המן. לכל אחד במנת המן שלו הייתה אבן שלו. אם ככה, מה עשו הנשיאים? הביאו מהמן ונתנו למשה רבינו. זה לא תרומה שלהם, זה תרומה שבאה באמצעות העננים. זה לא שלכם בכלל. מה אתם הביאו? אומרת התורה, והנשיאים חסר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, וידבר השם אל מוישה. מה הוא אומר? ויאמר השם אל מוישה לאמור. הם מביאים עכשיו את התרומות של העגלות, תשמיע להם דברי תוכחה. על מה תוכחה? על מה שהם איחרו בתרומות למלאכת המשכן. למה כשכולם תרמו פרשתם מהציבור? למה לא הבאתם עם כולם ביחד? וחוץ מזה, תשמיע להם דברי פיוסין. כל הכבוד לכם. תרמתם כל אחד שתי עגלות, כל הכבוד. התאחדתם ביחד כל שניים על עגלה, הבאתם 6 עגלות, כל אחד הביא שור, כל הכבוד, תשמיע להם דברי פיוסין. יש כאן גם פיוסין וגם כיבושין. כך כתוב כאן במדרש. באים רבותינו ושואלים שאלה עצומה. למה מוישה רבינו לא רצה לקחת מהם? עד שהקדוש ברוך הוא לא אומר לו כך מאיתם. אז חלק אומרים, היות והקדוש ברוך הוא אמר לא להביא יותר תרומות, והמלאכה הייתה דיים והותר, יש בשפע,
אז המנחה הסתיימה. אם הביאו די ומספיק לכולם, אז אין יותר מה להביא. אז מה, אני לא מקבל יותר תרומות? ככה אומרים פירוש אחד. פירוש שני, כותב האוזניים לתורה, ומעין זה בספר המאור שבתורה. רבותיי, משה רבינו חשש שהתרומה הזאת של הנביאים, של אותם נשיאים שהביאו עכשיו את העגלות, נובעת מאותו עצלות שהייתה בשעה שהם איחרו להביא את התרומות למלאכת המשכן. אומר משה רבינו, התורה כותבת והנשיאים חסר. למה הנביאים חסר? כי הם התעצלו להביא תרומות למלאכת המשכן. אם הם התעצלו להביא תרומות למלאכת המשכן, אומר משה רבינו, יש לי חשש שהרצון שלהם להביא עגלות נובע מאותו שורש של עצלות. אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא לא ידע שצריך עגלות. הקדוש ברוך הוא לא ידע. אם הקדוש ברוך הוא ידע שצריך עגלות, אז למה הוא לא ציווה לעשות עגלות? אומר הספורנו, כי משה רבינו היה בטוח שאת כל המשכן לוקחים על הכתפיים, גם גרשון וגם מררי, יסחבו קרשים על הכתפיים. אומר משה, מה? הם יוזמים עגלות? למה הם יוזמים עגלות? הם רוצים שאנשים לא יסחבו. אנשים שלא יסחבו, מאיזה שורש זה נובע? עצלות. אנחנו חיים בדור, אנחנו לא מכירים מה זה לסחוב מזוודה. מישהו יודע, תעלו בזיכרון שלכם, מישהו סוחב מזוודה? ברוך השם, היום הכל, כל דבר עם גלגלים, ברוך השם. שום דבר, אפילו סל קטן עם גלגלים בפורת יוסף. סל, הכל, אני מוסר שיעור בבורסה. כל אחד, טק, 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 כולם הולכים ברוך השם עם גלגלים. שום דבר, חלילה, מישהו ירים תיק, יכול לקבל קילה ביד, הכל עם גלגלים. אתה הולך בשדה תעופה, בשדה תעופה, רק כולם גלגלים, טק, טק, טק. אתה רואה מישהו סוחב? נשמע, אולי לא מרגיש טוב, מה הוא סוחב כל כך הרבה? ברוך השם, היום גם לא נוטים ללכת שם בשדה תעופה, יש שם מדרגות כזה, לא מדרגות, זה כביש, כביש שהולך, אתה, שלא תתאמץ, אם אתה תתאמץ, לא תקנה בדיוטי פרי. שלא תתאמץ, נוטים לך חס וחלילה שלא תתאמץ. אומר משה רבינו, מי ישכון על הכתפיים? באים עכשיו אותם נשיאים, אומרים, לא, נביא עגלות. אומר משה רבינו, עגלות? מאיפה זה נובע עגלות? עצלות. זה אותו עצלות שנובעת מזה שהנשיאים התעצלו מלהביא בהתחלה תרומות למלאכת המשכן. עצלות בהתחלה ועצלות בסוף. אם בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, כך מאיתם. כך זה לא עצלות. הקדוש ברוך הוא שנמצא בלב שלהם אומר, לא, תגיד להם דברי כיבושין על מה שהם יחרו, ודברי פיוסין על העגלות. למה דברי פיוסין על העגלות? אומר הספר המואר שבתואר עודו בו נפלו ביויסר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מי זה הנשיאים שהביאו? הנשיאים זה אותם שוטרים שהיו במצרים. השוטרים שהיו במצרים, כתוב בחז"ל, היו הנוקסים המצריים, מכים בהם ללא רחם. כל נוגס מצרי היה ממונה על שוטרים יהודים. והשוטרים היהודים האלה, מי הם היו? מי הם היו? אליאב בן חילון, נתנאל בן צוהר, כל השמות שמוזכרים פה, כולם היו שוטרים במצרים. כל שוטר היה ממונה על יהודים שיאספו קש לתבן. הם אוספים קש, ומי שלא מילא את המכסה, היה מגיע הנוגס המצרי. אומר, למה לא מילאו פה? צריך להיות 10 קילו, אין פה. כדי להגניש אותם, הוא לא הלך והעניש את כל 10 יהודים שליקטו. למי הוא נתן מכות? הוא נתן מכות לשוטר היהודי. השוטר היהודי חטף מכות על הגף שלו. למה לא השלמת את המכסה? הוא יכול להגיד, אדוני הנוגס, אני בסדר. אתה רואה את השלמה הזה? השלמה הזה חלם היום. תן לו מכות. לא נתן מכות לשלמה. אמר, תן לי. תן לי על הגב. קיבל השוטר הזה מכות על הגב בשבילהם? אומר הספר המאור שבתורה, אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד להם דברי פיוסין. אתה יודע למה הם חשבו על זה לקחת בכתף? כי הכתף שלהם חטפה הרבה מכות מהמצרים. הם יודעים מה זה לחטוף על הכתף. הם יודעים מה זה לסבול על הכתף. מי שסובל על הכתף אחרי שהוא כתף מכות מהמצרים, הוא זה שיזם את היוזמה לקחת את הקרשים על הכתף. אף אחד אחר לא יכל לחשוב על זה. למה? כי אף אחד לא חטף מכות. השוטרים שחטפו מכות במקום בני ישראל, הם יכלו לחשוב על זה, ששבט לוי לא יצטרך לקחת על הכתפיים. הם חיפשו להקל עליהם, לא בגלל העצלות.
לא בגלל שהם התעצלו, אלא בגלל שהם הרגישו את הצער של הזולת. זה הנסים. אמור להם דברי פיוסין, ואמור להם דברי כיבושין. כיבושין על זה שהם איחרו, ודברי פיוסין על התרומה של העגלות. על פי זה, בוא נלך עוד נדבך אחד. אפשר להעריך מזה בהרחבה גדולה, אבל אני רוצה להתחבר לעוד נושא אחד. בספר צרור, בספר מנחת עני, המנחת עני של בעל האורך לנר, שמכאן מגיע התודה לרב ברמץ, שהביא לי את הספר הזה לפני כמה שבועות, הבן שלו הוציא את זה מחדש לאור, הבן, נכון? החתן, הוציא את זה לפני כמה שבועות לאור, וזכיתי לקבל ספר כזה, לא היה להשיג אותו בשום מקום, וידעתי שיש שם הרבה מרגליות נפלאות, ובסייעתא דשמיא, זכיתי השבוע לראות שם דובור ניפלו ביויסטר, בספר אורך, מנחס עוני לבעל אורך לנר. יש שם דברים נפלאים, פשוט לעבור, המאמר שלו על פרשס נוסוי, פשוט מאמר ללקק את האצבעות, הוא מחלק את כל הפרשה לשלשות, מה זה העניין של תומת זיווה, מה זה תומת מצורה, מה זה תומת מת, מה זה שלושה דברים שנזיר צריך לברוח מזה, שזה יין ושערות וציפורניים, הוא מחלק את כל הפרשה לשלוש, וככה הוא מחלק את הנשיאים לשלוש, דברים נפלאים ביותר משיראיה, ירצה יעיין במנחס עוני, יש עבודה לשבת שלמה, לפענח את הרעיון שלו. מה שנוגע אלינו, הוא רק בקטע האחרון שלו. בקטע האחרון שלו הוא מדבר על כך, שאדם צריך להימנע מתענוגות בעולם הזה. כך הוא מדבר בסוף, מדבר על הנוזיר, מדבר על ענייני התענוגות. בסוף הפרשה, הוא מגיע לעניין קורבנות הניסים, והוא שואל שאלה, למה את הארון לוקחים על הכתפיים, ולמה את הקרשים במשכן שמים על העגלות? הרי הקדוש ברוך הוא, אם הוא קיבל את העגלות, אז שישימו את הכל על העגלות. אז למה צריכים לקחת את השבט כהת, ולשים את הכהתי, לשים עליהם את הארון? כמובן שהארון נושא את נוסר, כל מה שאנחנו יודעים סביב לארון. אבל כמו שאתה שם את הקרשים למשכן על העגלה, תשים גם את הארון על העגלה. שאלה ראשונה. שאלה שנייה הוא שואל, למה משה רבנו לא קיבל את העגלות? למה לא? רעיון טוב מאוד. עד שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו, משה רבנו לא רצה לקחת. זה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, קח מאיתם. הקדוש ברוך הוא לא אומר, קח מאיתם, הוא לא לוקח. שאלה נוספת הוא שואל, הגמרא במסכת סוטה בדף למדה אומרת, דוד המלך קרא לדברי תורה זמירות, שנאמר, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. דוד המלך קינה את התורה בשם זמירות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מכנה את התורה בשם זמירות, חייך, אני מכשילך בדבר שאפילו תינוקות של בית רבן יודעים אותו. דכתיב, ולבני כהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. מה קרה? בשעה שחזר הארון מהפלישתים, נשאו ושמו את הארון על העגלה, עוזה, בשעה שהארון הלך ליפול, עוזה שם את היד, הוא שם את היד ועומד במקום, פרץ השם בעוזה. דוד המלך קרא לתורה זמירות, והקדוש ברוך הוא הכשיל אותו בפסוק. כתוב בתורה שאת הארון לא לוקחים על העגלה, את הארון לוקחים על הכתף, ושם שמו את הארון על העגלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה קראת לתורה זמירות, חייך שאני מכשילך בדבר שאפילו תינוקות יודעים אותו, שאת הארון שמים על הכתף ולא על העגלה. אומרים המפרשים שדוד המלך חשב, שמה שכתוב בכתף זה רק במדבר. ברגע שבאו בארץ ישראל, כבר אפשר לשים על עגלה. כך חשב דוד המלך. שואל הספר מנחס עוני ותימה, מה העונש במידו כנגד מידו? אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא העניש אותו, בזה שהוא שם את הארון על העגלה, מה זה מידו בני מידו שהוא קרא לתורה זמירות? כך שואל המנחס עוני. אומר המנחס עוני דבר נפלא ביותר. דע לך שהקדוש ברוך הוא אמר להם, משה רבינו, קח את העגלות. העגלות אתה יכול לקחת. אבל את הארון לוקחים בני כהת על הכתפיים. כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. למה? רצה הקדוש ברוך הוא ללמד את כלל ישראל שטוירו נקנית בעמל. טוירו צריכים לסחוב. טוירו זה קשה. אם תשים את התורה, תשים את הלוחות, תשים את הארון על העגלה, תגיד, אפשר לקחת גם את הארון על העגלה. אמר הקדוש ברוך הוא לא. לבני כהת לא נתן. למה?
כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. את הארון, את הלוחות לוקחים על הכתפיים. למה? ללמד אותך. אתה רוצה לדעת איך תורה נקנית? תורה נקנית רק בדרך אחת, בעמל וביגיעה. כך תורה נקנית. אם ככה רצה הקדוש ברוך הוא להכניס לנו לראש, אתה רוצה לדעת קניין תוירו? זה על ידי עמל. רבותיי, אפשר ללמוד תורה. ללמוד תורה אפשר גם עם אבטיח קר, גם עם מזגן פתוח, גם עם מוזיקה טרקה. אין שום בעיה ללמוד. אתה יכול לקחת גמרא וללמוד. היום יש גמרות מצוירות, גמרות עם פירושים, גמרות עם ציורים, אפילו גמרות עם אמצעי המחשה. יש חוברת עבודה למי שצריך גם כן. הכל יש, אם אתה רק רוצה ללמוד, יש כל האופציות. אפשר ללמוד תורה ולאכול אבטיח קר, אפשר ללמוד תורה וגם לשמוע מוזיקה קלה. הכל אפשר. ומי שלומד ככה מקיים מצוות ודיברת בם. הוא לומד תורה. אבל אומר אמין חסוני, זה לימוד תורה, זה לא עמל תורה. כדי שתורה תשחק בך, כשתורה תהיה בפנים, בתוך הגוף שלך, צריך לעמול על זה. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, תורה אתם לוקחים על הכתף. תורה שלוקחים על הכתף ועומלים עליה, היא נשארת. אומר אמין חסוני, דוד המלך קרא לתורה זמירות. זמירות היו לי חוקיך. אומר הקדוש ברוך הוא, זמירות? אתה יודע מה זה זמירות? זמירות זה לא קשה. זמירות שרים זה בקלי קלות. אומר הקדוש ברוך הוא, זמירות, אתה שר את התורה שלי בזמירות? אני אראה לך מה קורה למי שלומד תורה בזמירות. הוא שוכח פסוק מהתורה. איך יכול להיות דוד המלך שוכח פסוק מן התורה? אם התורה אצלך היא זמירות, אז התורה נשכחת. תורה זה לא זמירות, תורה זה בעמל וביגיעה. תורה צריכים לקחת על הכתף, על תורה צריך לעמול, על תורה צריך לעבוד, על תורה צריך להתייגע, כך זוכים לתורה. אומר אמין חסוני, אתה יודע למה לא נתנו להם על הכתף? למה נתנו להם על הכתף ולא על העגלות? כדי להשריש בנו את העניין של עמל התורה. רבותיי, שני אנשים זכו שנקראו בשם ורק לאחר מכן שם השבט. נחשון בן עמינדב קפץ למים, מסר את הנפש שלו. תוירו נקנית באש ובמים. איזה אברום הבינו מים זה נחשון בן עמינדב. השני הוא נשיא ישכר, נתנאל בן סוהר. אומר החיים הקדוש, הוא לבדו בשמו ראוי לו להקריב קורבן. נתנאל שנתן לו הקדוש ברוך הוא תורה. למה? כי הוא בן צוהר, כל התורה שלו נקנית מתוך צער. עם אלה בני הדברים נוכל לקשור את כל הקצוות ביחד. מקדימים כהת לפני גרשון. בפרשת במדבר מונים את כהת ראשון. למה כהת ראשון? כי הם לוקחים את התורה. למה הם לוקחים את התורה ולא גרשון? כדי ללמד אותנו שתורה לא ניתנה לבחורות. תורה ניתנה לשבט שקשור לתורה, לכהת. אומר לנו הצרור המור, למה היא ניתנה לכהת? כי הם היו מפיצים תורה, הם היו מקילים קהילות. למה ניתנה לכהת? כי יצא מהם משה רבינו. הקטורת כנגד התורה. למה קטורת כנגד התורה? כמו שיש קטורת כוח לעצור מגיפה, גם לתורה יש כוח לעצור. דוד המלך לא מת כל מה שעסק בתורה. למה מקדים את ישכר לפני ראובן? כיוון שהוא מלכה של תורה. למה מקדים את ישכר את זבולון לפני ראובן? כיוון שהוא תומך תורה. מי שצמוד לתורה מקדים את הבכור. אם ככה נוכל להבין, הפרשה של העגלות מלמדת אותנו. את הכל אתה לוקח על גבי העגלות, את התורה על הכתף. אומר לנו אמין חתני, למה? כדי ללמד אותך שהאדם צריך לעמול בתורה. תורה לא נקנית בלי עמל. דוד המלך שאמר זמירות היו לחוקיך, שכח פסוק בתורה. לימד אותו הקדוש ברוך הוא, התורה זה לא זמירות. מי שהתורה יש לו זמירות, שוכח פסוקים מן התורה. עם אלה פני הדברים, אנחנו נפרדים מחג השבועות. כבר נגמרים להם שבעת ימי ההשלמה לקורבנות של חג השבועות. משבוע הבא בשורה טובה, יש כבר תחנון. אפשר להגיד תחנון כבר, מיום ראשון. רבותיי, אני רק רוצה לקחת דבר אחד. אי אפשר לעזוב את החג הזה בלי להיות קשורים הלאה. איסרו חג של חג השבועות נמשך עד חג השבועות הבא. זה 365 ימים של חג השבועות. אבל אדם שיוצא מחג השבועות ורק יישאר לו בבטן זה שהוא אכל גבינה, לא יצא מזה שום דבר. התורה היא קוף עין בפסוקים בפרשס נוסוי. באה להגיד לנו, ארוכו היא מארץ מידו. התורה היא ללא גבול וללא שיעור. רבותיי, אדם עוזב את העולם הזה, כותב הגוי מבילנה.
נותנים לו 180 יום לדבר בפני פמליה של מעלה, מה חידושים הוא חידש כאן בעולם הזה. 180 יום, חצי שנה רצוף, אין הפסקה לאוכל, אין הפסקה לשינה, ולא נעצרים לשתות מים. נותנים לו קתדרה, הוא יושב ודורש, מה למדת? תביאו לי שוטנשטיין. הוא יקרא להם בפנים. נותנים לך לדבר 6 חודשים. רוב האנשים מארגנים להם קודם מישהו שישיר להם. הם חושבים זה בר מצווה. 6 חודשים נותנים לדבר. על מה תדבר שם? על מה תדבר? יש 6 סדרי משנה. מה אתה למדת? ברוכס למדת, שבס למדת, אורלה למדת, קיליים למדת. למדת משנה יש? אתה יודע פורו, אתה יודע מכשירים, אתה יודע סובים, אתה יודע קיילים. אתה למדת משניות? 6 סדרי משנה, התחלת? רבותיי, אם כל אחד מאיתנו לא יתפוס, יכניס לו בתוך התלית. בתוך התלית, קח משניות, גמרת את התפילה. רבותיי, 3 דקות, 2 משניות. 2 משניות היום ו2 משניות מחר, בשנה שלמה 700 משניות. 700 משניות בשנה אחת. בן פורת יוסף, שנה הבאה, כמה סיומים אתה יכול לעשות על משניות? עשית משהו מחג השבועות. יצאת ברוך השם מלא באוצרות. ללמד אותנו שניצא ונדע שהתורה ניסית בכתף. תורה שרוצים שהיא תישאר צריכה לשאת אותה בכתף מתוך עמל ומתוך יגיעה. אם כך נעשה, יזכנו הקדוש ברוך הוא שלא תמוש התורה מפינו ולא מפי זרינו ולא מפי זרע זרינו עד עולם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.